מי שראוי לעמוד למשפט יכול מיד לזהות האם מדובר בקטנה או לא קטנה. אני... כן. מובן. אני מקווה שזה לא פעם אחרונה שהוא מתנהג. לא. אחרי הדברים האלה. החקירה היום והחשיפה של שמו של אייל גולן יוצרת כאב ראש גדול לאנשי התוכנית הכוכב הבא, ואולי בעצם פותרת להם קצת את הכאב ראש. שורה התחתונה, אייל גולן פורש היום מהתוכנית רגע אחרי שנודע על החקירה, ומי יחליף אותו? ועכשיו, קמנו את אייל גולן! השופט הלאומי כבר לא שופט. שעון החול של אייל גולן בתוכנית הכוכב הבא הלך ואזל במהירות מאז שהתפרסמה הפרשה. מהיום, כשהוא כבר לא הזמר המפורסם עם פיקסלים על הפנים, אלא הזמר הלאומי בלב הפריים טיים של ערוץ 2, שופט נערות צעירות עם חלום על כוכבות, לכולם היה ברור שזה לא מתאים. לשידורי קשת, הפרשה הזאת נתקעה בגרון מאז יום חמישי. מצד אחד, כולם יודעים והחשדות כבדים. מצד שני, ברור לכל שגולן חף מפשע ועד היום אפילו לא נחקר. אחרי שורה של התלבטויות, זה מה שהוביל לשקופית הדרמטית שהפכה לשיחת היום ולטקסט הנרגע של המנחה אסי עזר בתוכנית ביום ראשון. בימים האחרונים התפרסמו ידיעות, שמועות והדלפות. הודעה הזו אינה אישוש או הכחשה של השמועות. אנו לא יכולים לפעול על סמך שמועות, ובוודאי לא לחרוץ דין על פיהן. אנו פועלים רק על פי חוק, כי זו הדרך היחידה והנכונה. בביקורות למחרה דיברו על הפיל הענק בחדר, כי מה שכולם ידעו אסור היה להגיד. אפילו גולן עצמו יותר מרמז על מה שעובר עליו בשידור החי. אייל, כמה רצית להיות זה שעומד כאן ושר? לא בטוח שהערב דחוף לי לשיר, אבל... והיה גם המשפט הזה לבנם של אורנה ומשה דץ. ברגע אחד שאחתי מהכל, נסחפתי לתוך השיר. בקשת ספגו ביקורת על ההחלטה להשאיר את גולן בשידור, והתנחמו ברייטינג שהרקיע שחקים ביום ראשון. אבל החקירה וחשיפת השם היום פתרו לכולם את הבעיה. מפיקי הכוכב הבא והזכיינית קשת מהרו הבוקר והודיעו יחד עם מנהליו של אייל גולן שהזמר מושעה מהתוכנית. בקשת הודיעו גם שהפקת העונה הבאה של התוכנית אייל גולן קורא לך נעצרת. יותר מדי בדיחות על השם הזה נפוצו ברשת מאז פרסום הפרשה. מי יחליף את אייל כשופט לצד צביקה הדר? הוזכרו שמם של בוגרת כוכב נולד מרינה מקסימיליאן, אבל היא עסוקה בפסטיגל. גם שמה של נינט הוזכר, אבל היא, שהגיעה מהצד השני, לא ססה להיות שופטת. הרוחות נוטות כעת לכיוונה של קרן פלס, ששפטה בבית הספר למוזיקה. תמירה ירדני, מפיקת הכוכב הבא, יותר מרמזה היום מה עמדתה כלפי גולן. בכנס תקשורת במכללת נתניה, היא אמרה, זו סיטואציה מוזרה מאוד, בדיוק כמו שהציבור לא יודע מה לחשוב ומה הפרטים האמיתיים, גם אנחנו לא יודעים ולא יכולים לנקוט שום עמדה. אבל הוסיף המשפט שמסגיר אם תרצו את רגשותיה האישיים כלפי הפרשה, אני לא מייצגת אותו ואני לא בעדו. למען האמת, נמאס לי לדבר על אייל גולן. ולבורסת השמות מצטרף בשעות האחרונות גם שמו של דודו אהרון, חבר טוב של אייל, ששפט איתו באייל גולן קורא לך. לפי השמועות בקשת רוצים אותו, הוא קיבל פנייה. ואנשיו...